אהלן, ערב טוב, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לעוד תוכנית של ג'יגה ג'וס, המקום שלכם להיפ-הופ. אתם מאזינים ומאזינות לרדיו הבינתחומי, מהווה 6.2 FM, יכולים גם ב-jjusradio.com וגם בספוטיפיי ובאייטיונס. כמובן שאנחנו גם בפייסבוק, גם בטוויטר, גם באינסטגרם. את התוכנית מפיקים אסתר כהן, גל נחום ו-The one and עומרי אבידר. אני תומר גרשנמן, והיום... הערב נמצאים איתנו כאן לשעתיים. להמשיך מסורת, בשנת 2010 כשהאיש שנמצא איתי פה, אחד מהם הגיע איתי, הגיע לפה בפעם הראשונה. אז עם הרכב בשם פרודוקס, לתוכנית היה שם אחר, וגם לאיש שאני מדבר עליו היה שם אחר, שם במה אחר. אז מסורת זה מסורת, ועכשיו לאיש הזה כבר אין שם במה. אז קראו לו לא נצ'י נצ', היום הוא רביד פלוטניק. ערב טוב. ערב טוב, יא איזה אינטרודקשן. עובדים על זה. מעניינים? טוב, איך אתה? בסדר. כבר מרגש, כבר תשע שנים. כן, אה, וואו. כבר אה, אנחנו, אתה יודע, כמו שאני אומר, מסורת זה מסורת. ממש, מסורת אה, ארוכת אה, שנים כבר. כן, לא אתה יודע. יודע, היו תקופות שהיינו עושים גם להשקה וגם נכון, לאלבום נכון, ספשר. נכון. הנה, עכשיו זה גם נראה לאלבום וגם יש את ההשקה. נכון, נכון. עכשיו, נכון, פעם היית לוקח זמן בין לבין. כן, נכון, נכון, נכון. אז עכשיו אנחנו כבר אה, שניים במחיר אחד. Okay. אז כיף גדול שאתה כאן, מזל. כיף להיות פה, תודה רבה. מזל טוב ועוד שלל ברכות על האלבום ועכשיו החלק האומנותי. ומזל טוב וברכות גם לאיש שנמצא איתך כאן, המנהל המוזיקלי של האלבום, ערב טוב, ישי סוויסה. אהלן, אהלן, אהלן. מעניינים? מה נשמע? בסדר, הופעה כמעט, כמעט ראשונה שלך בתוכנית. אתה יודע, היה פה... מי שעשה את זה, אחרי שזיינת לנו את האוזניים עכשיו, זה היה כזה, תגביר את האורחים. לכולנו, במוח, אני רוצה לראות איך קוראים לבחור. דור ברק. דור ברק, אתה גבר, רק אם אפשר, אתה גבר, אנחנו בעדך. רק אם אפשר, פעם באה... פחות עם המבונים. כן, לטובת המאזינים. הכוונות שלך טובות, אני בטוח. אתה עושה את העבודה שלך. המאזינים שלא שמעו אותנו, לא שמעו אותנו. זה היה כזה, תגביר את האורחים. הם לא קיבלו את הבום לאוזן שאנחנו קיבלנו עכשיו. קיבלנו בום. כן. אז אנחנו מתאוששים עדיין, אבל... כן, לאט לאט. אישי, אז אתה אח שלך היה פה מלא פעמים, והיה פה גם איזה אחד שאתה מכיר, איזה בן אביסר. כן, זה חבר רחוק. אה, היית פה? <אנ> אני לא, בן אביסר היה פה. בן אביסר <laughs> היה אין <laughs> לי כוח, היית פה בזבע? כן. אה, בפורים כן. משהו, <laughs> לא? נכון, נכון. חשה נכון, נכון. דודו פרוק? אה, נכון, נכון. זה כן. היה עם הסולו סולו דרבוקה של בן אביסר. נכון, נכון, היה, נכון, היה, דוד היה דודו פה דודו פרוק, סולו דרבוקה, בן אביסר. וואלה. זה? כן. רגע, כן. מתי התראיינת כבן אביסר? כן, אני הייתי בן... בנ... לא אני, בן אביסר היה, כאילו. אני חייב לשמוע את זה. כן, זו הייתה אחת התוכניות האדירות שהיו לנו פה. וואלה. ופשע גדול שאין איתה רק כן. באודיו, אבל אה, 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 אה... אה... אבל כן, זה היה ספוטיפיי. יש את זה בספוטיפיי? כן, יש. אני חפש. וגם אה, מיכאל סוויצה וטלתי אנגל היו פה, ומתן תורה. נכון, וחשה, היה פה בכלל, כאילו, חרבודרב. כן, כן, לגמרי. אז אם כבר אמרת חרבודרב, יש באמת הרבה מה להגיד על האלבום, אבל בואו באמת אה, נפתח בחרבודרב. יאללה. יאללה. ג'יגה ג'וס! מירי מסיקה, איפה זה? תגביר את האורחים. תגביר את האורחים. האורחים מוגברים? תגביר. תגביר את האורחים. סליחה, זהו, זהו, אני מפסיק עם זה. לא, לא, למה, תמשיך, זה המוטיב, יש לנו שעתיים ואנחנו צריכים איזשהו מוטיב שיוליך אותנו כאן. כן, תשמע, אני מרגיש... זה running gag. לא, אני כזה, אתה יודע. אני מרגיש שהחיים שלי... תגביר את האורחים. כן, זה תמיד ייכנס ברגעים... כן, כן, להרגיע... מתח. כן, כן, חופשי. מדברים על דברים כבדים, ואז... כן, הדברים ברומו של תגביר את האורחים. זה גם יכול להיות כמו הסימן להכניס שיר. כן, לגמרי. טוב, אז חרבו דאר, זה השיר שפותח את האלבום, סוג של הצהרת כוונות למה שקורה באלבום. לא יודע, כאילו יכול להיות, זה פשוט מה שהרגיש נכון, לפתוח את האלבום, אתה יודע. כי אתה יודע, גם זה ש... טוב, יש לנו גם הארד קורה באלבום הזה, והשיר אני חושב מדגים את זה, וגם את העובדה שהשיר הזה כולל הרבה צדדים, כי זה סוג של... אז, euh, אני שמעתי אנשים משמשים בביטוי חבודאפ כביטוי כזה yeah. להרבה דברים מסוגים نכון, שונים. נכון. אז זה כאילו... Uh, אז לא יודע, אולי באיזשהו מקום ההצהרת כוונות היא, כאילו, ה... האג'נדה והאידיאולוגיה של האלבום הזה היא גיוון, כאילו, ו... ו... וניגוד של דברים, ולראות איך הדברים האלה קורים ועובדים ביחד, אתה מבין? כאילו, שילוב של נושאים וסגנונות מוזיקה וסגנונות ביטים שונים. ו... ו... וכל מיני דברים כאלה, אז נראה לי שזה ההצהרת כוונות, זה כאילו הקטע שלה, ועכשיו לחלק האומנותי" ש... כאילו בואו נעשה בלאגן ונראה איך, איך כל הבלאגן הזה מתיישב ביחד. ואתה יודע, אני חושב שבפעם הקודמת, כשהיית פה, כן. אי, זה היה ביום שיצא השפל וגאות, okay. ולא מעט הספ... דברים הספיקו לקרות מאז, דברים okay. שאתה נכון. גם מתייחס אליהם באלבום הזה. Okay. ואתה יודע, אני חושב שמי שעוקב אחרי הקריירה שלך, יודע שתמיד אפשר למצוא את זה באלבומים שלך, זאת אומרת, גם מי ש... לא החליף איתך מילה בזמן שעבר בין האלבומים, יכול לקבל איזושהי תמונה על המצב שלך. מדהים, איזה כיף, זה כל מה שאני כאילו מנסה לעשות, נראה לי. כי אתה הרבה רע פעמים מדברים על החיים שלהם, אבל אני לא יודע כמה נכנסים להקרביים כמוך, אתה יודע אתה יודע לשים את האצבע הנקודה הזאת שבה הרגשת שאתה באמת מוציא את עצמך החוצה בצורה שלא עשית לפני? כי זה לא היה שם מההתחלה. זה לא היה שם מההתחלה, אולי בבור ועם הארץ, אולי באלבום הזה, כאילו משהו קרה, ברמת ה... העליתי את ה... את, ה, את רמת הפתיחות והישירות שלי לגבי כאילו איך, איך, איך שאני מתייחס לנושאים עוד שלב קדימה ו, ומאז כאילו קלטתי שזה אני זה גם עושה לי טוב, זה עושה לי שירות טוב כי ככה אני מצליח להיות יותר מובן ולהעביר את הנושא ואת המסר, לא משנה מה הוא יהיה בכלל וככל שזמן עובר, אז אני כאילו מרגיש שאני צריך לדחוק יותר ויותר את הגבול, ועכשיו אני כאילו אומר, אוקיי, מה, על מה אני אדבר עכשיו <laughs> בצורה הכי ריאליסטית שיש, אתה יודע, והכי כאילו סיטואציות מהיום-יום שלי, או מהמחשבות שלי. ובוא נראה איך יגיבו לזה עכשיו, אתה כן. יודע. אז אני כאילו, אני מותח את הגבול, נראה לי, כל פעם. כן, ושפל בגאות באמת היה אלבום שבו ממש עשית את זה, okay. שממש הכנסת לעצמך. כן. Okay. ואני לא יודע מתי התחלת לשחק עם הרעיון הזה, אבל אני לפחות התחלתי לשמוע על הרעיון של להיפרד מהשם נצ'י נצ'ו להופיע תחת רביד פלוטניק okay. אחרי שיצא שפל בגאות. Okay. והאמת שזה מאוד התחבר לי לאלבום ההוא. היה שם באלבום ההוא, בתהליך היצירה שלו, משהו שהצית את הרעיון הזה? אי, אני לא יודע, יכול להיות שזה כבר היה לפ שכבר התחלתי להבין שאני רוצה להיות רביד פלוטניק. אבל בגלל שקיבלתי הרבה עסקות שהסיקו מסקנות של אה, שפל וגאות זה יותר כאילו רביד מאשר נצ'י. אז אמרתי, אוקיי, אז אולי נפתח את האלבום הבא באיזה שיר מאוד מאוד ספציפי, שלא יהיה טעויות לגבי מי אני, איך אני תופס את עצמי כראפר, כאומן וכולי, וכמה החשיבות של השם במה הזה. כמה היא משחקת תפקיד או לא משחקת תפקיד בשום צורה במוזיקה שאני עושה. כן, תחייב, זה החוביץ' כבר הספיקו להתייחס לזה. תקשיב, זה מדהים. מדהים. מדהים, עף לנו המוח, ומי שיבוא למופע ההשקה אולי יקבל הפתעה בנושא הזה. וואי, אפשר להשתגע. תקשיב, ואתה שומע בום שקלאק וביגיני באם. תקשיב, לא ידעתי את נפשי מרוב שמחה. זה היה מרגש בטירוף. שמעתי את זה אתמול, ואני חושב שציבור אמרו... אני התכוונתי לדבר איתו על זה, מה... תקשיב, זה היה מרגש לאללה, ממש. אבל טכנית, העניין של החלפת השם, זה לא נעשה בבת אחת. איך ניגשת לעניין הזה? זה היה תהליך, ושוב, זה תהליך שכבר אני כבר כמה שנים מתבשל איתו, ואחרי שפל וגאות... כן, קראתי איתו כל מה שרציתי שיקרה איתו, ומעבר גם, אז אמרתי, טוב, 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 עכשיו זה הזמן. וגם שבא כל פעם אמר לי, לא, חכה רגע, חכה רגע. אמרתי לשבא הפעם, אחרי האלבום, אחרי ש... לך תזדיין, אלבום הבא זה קורה על אפך ועל חמתך. והוא <פר> mm. mm. צריך להתמודד עם התוצאות, לדבר עם הבוקינג, לדבר עם היח"צ, לשנות ביוטיוב, זהו, מה אכפת לי, אני לא... כן, היה איזה רגע שהאלבומים ירדו מספוטיפיי, כן, ברור, וחשבתי שזו הסיבה, אבל אני מניח שהספיקו כבר להתאונן בפניך שזה קורה, אין פה אלבומים! כן, אבל זה טוב, זה אומר שמקשיבים למוזיקה, אתה מבין? אז זה טוב, והיום הכל בספוטיפיי, ובאפל מיוזיק, הכל מסודר, וביוטיוב. כן, זה ערבית פלוטניק והישנים הם בסוגריים. נכון, נכון, נכון. אני לא כך יודע. בינתיים התגובות שקיבלתי הן די טובות, והתגובות שקיבלתי בעיקר הן על השירים עצמם, ועל האלבום עצמו, ולא על ההחלפת שם. אה, נחיה ונראה, אני, אני אופטימי. כן, אתה יודע, על יאסין ביי עד היום יש אנשים שקוראים לו מוס דף. בטוח ו... שיהיו אנשים שימשיכו לקרוא לי נצ'י, וגם אין לי בעיה עם זה, אתה יודע, כי בשביל אנשים מסוימים, אתה יודע, הם חוו דברים מסוימים, או תקופות משמעותיות עם האלבום שלי, או וואטאבר, אז אני בשבילם כאילו נצ'י, ואין לי בעיה עם זה. כא כאילו, והמוזיקה, זה הכל אותו רעיון. כן, בסוף מתרגלים. לקח זמן, נגיד, אתה יודע, אתה זוכר, גם אני עברתי את זה פה עם השינוי של... לגמרי, בטח, בטח, בטח. בהתחלה היו כל מיני עיוותים, זמן הג'יגה ג'וז, ודברים כאלה. כן, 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 ברור. לא, אבל זה, אבל זה, אתה יודע, זה תהליך, וזה יקרה בסוף השבוע. כן. בסוף, נראה לי באמת, זה נורא הצחיק אותי, יגיד, בתאחר וזעכוביץ, שהם התייחסו לעניין עם מוקי. שהוא נגיד כן. לא שינה את השם. נכון, הוא לא שינה את השם, נכון, נכון. אפילו בוקי! <laughs> כן. <laughs> לא שינה <laughs> את מה, השם. למען השם, למען השם, כן. כי זה נראה לי באמת מרתיע קצת, אנשים, כל התהליך הזה. זה שינה. מרתיע מאוד, וזה גם איזושהי לגמרי הצהרת כוונות של, אה, הוא הולך לשנות את הסגנון, הוא הולך להיות משהו אחר. אבל אני חושב שזה בעיקר, עזוב את הקהל, זה לעצמי כאילו האלבום הזה. עשיתי אלבום, עשינו אני וישי, הנפלא והגאון, אלבום ל"מה יהיה לנו מגניב". מה ישעשע אותנו, מה יצחיק אותנו, מה יכעיס אותנו, מה ירגש אותנו. ובגלל שאני ואיש הם מעולמות שונים, במידה מסוימת, אז גם זה היה נורא מאתגר, אתה יודע, למצוא איך אנחנו הופכים להיות, אתה יודע, היינו ממש כאילו שותפים באלבום הזה. כן, אנחנו גם נדבר על התהליך שלכם ביחד בהמשך. וזה היה אלבום, נראה לי, בשבילנו, קודם כל. בשבילי, שי, ובשביל ישי, ובשביל החבר'ה, ואז פתאום, אתה יודע, אתה רואה שזה יוצא, ואנשים אוהבים את זה, אז אני כזה לא יודע את נפשי. ומה לגבי השירים הישנים יותר בהופעות, שם תשאיר את הנצ'י או שתעשה איזו אדפטציה? לא, לא, אני... תקשיב, אני... בשירים הישנים כשאתה תבצע אותם בהופעות. אני גם רואה איך באלבום הבא, אתה יודע, יכול להיות שאני אגיד רביד, יכול להיות שאני אגיד נצ'י. כי אני עדיין נצ'י, אתה מבין? ופשוט הדבר הזה, אמרתי באיזו כתבה, אני לא רוצה למודעת אבל, שיהיה נצ'י נצ'י, אתה מבין? תראה איזה אדם מורבידי. כן, ישר הולך לשם. אני אהיה בן 60. תגביר את האורחים. כן בקיצור, <laughs> <laughs> <אם, laughs> אני רוצה לחיות את החיים שלי דרך, דרך השם שאבא שלי ואימא שלי הביאו לי. ואתה יודע, נזכרתי כן. שיש שיר אחד שבו אתה כבר אומר, אבי פלוטניק, מה יש אני? בדם די בדיוק. טוב אתה, כן. נכון. אני שכחתי מזה. אז לפחות שם אתה כבר מכוסה. תשמע, כן, אבל יכול להיות שזה משהו בתת-מודע, כי, כי מאז, לא לפני זה, לא לפני דם גידם ולא אחרי דם גידם, לא אמרתי רבי פלוטניק באף שיר. אז אולי זה משהו מודע, או לא מודע, או וואטאבר, אני לא יודע. זה היה הזרע הראשון. יכול להיות, יכול להיות, כן. טוב, אז אני רוצה שישמע משהו שיצא, תחת השם רביד פלוטניק, עוד שיר סופר-כן, שאני אדבר עליו אחרי שנשמע אותו. עולם ומלואו. שיגעון. הפקה של אישה סוויסה. וסימפול של דוד מעיין. אמת. ואהוד בנק. אמת. תגביר את האורחים. תגביר את האורחים. ג'יגה ג'וס! אלעד נעימי, תגביר את האורחים. שאל עוד לאלעד נעימי. תגביר את האורחים. צריך להגיד שזה לא היה הבחור המקורי שעשה כן, את זה. שחור... כן, בואנה, הוא הוליך אותה משולל. זה לא זה זה היה הדור לא... הזה, החמוד הזה. זה לא זה <ערב> היה הדור. זה היה אלעד נעימי, תגביר את האורחים. אבל דור ברק פה, הטכנאי... שהוא עושה <ערב> תמים בכלל. כן, נו. הוא... הוא לא עשה כלום, מסכן. לא, לא עוול בכפו. זה, אבל אתה יודע מי זה היה. זה עליי. זה היה אלעד נעימי. תגביר את האורחים. תגביר את האורחים מי? אלעד נעימי, תגביר את האורחים. <laughs> אלעד הלך עליך, זה נראה לי עכשיו השם השני שלך. גמר הסיפור שלך. כפר עליך. נראה לי שכולם כן. פה התחילו להגיד לך את זה עכשיו. טוב, אז אה, עולם ומלואו. שיר שמכסה כל כך הרבה דברים. מיכל, אתה יודע, מערכת היחסים שלך עם תהילה וההצלחה מתועדת עוד לפני שבכלל זכית על ההצלחה. לגמרי. אני רוצה להיות גדול, אבל להיות גדול, לא הכול. טוב, ואתה. בשביל מה אתה בא לך? כפרה עליך. אתה דרך שכמו תהילה, עוד כל מיני אזכורים בשירים אחרים. אתה עדיין מנסה להבין בעצמך, מערכת היחסים שלך עם... חד משמעית, חד משמעית. כאילו... ובשיר הזה, אני חושב שזו פעם ראשונה, זה ההתמודדות. המלאה עם הדבר הזה, עם כאילו ה... עם לחיות את החיים דרך זה שאתה... שאתה יותר מוכר ממה שחשבת שתהיה, או, או, או ממה שהכרת לפני, וזה... זה מטורף, כי זו חוויה חדשה, ומסקרנת, ומעניינת, ומרתיעה גם, זה כאילו הרבה אמוציות. כן. בזמנית, ו... כן. ואז, אתה יודע, כשיצרת את השירים בהתחלה, את סוף דבר, או אפילו ימים יגידו, כן. עדיין לא היית עמוק בתעשיית המוזיקה. ההפך, זה היה ו... איזושהי כמיהה. כאילו זה היה קצת מחשבה יוצרת מציאות של, כאילו אני רוצה שזה יקרה הדבר הזה, אני רוצה שזה יקרה, אבל אני רוצה שזה יקרה בדרך שלי, וכאילו בזה, ואני לא מוכן להתפשר וכולי וכולי. ו ועכשיו שפתאום קיבלתי מלא דברים שכאילו חשבתי שרציתי, אז אני אומר, רגע, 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 זה בשבילי הדבר הזה? אני בנוי לזה? אני זה, איך, איך, איך אני מפלס את דרכי, אתה יודע, בכל, בכל העולם הזה, ו ולהישאר כאילו... ולחיות כן. את החיים שאני רוצה. השיר תהילה היה בדיוק על זה, אני לגמרי, חושב. לגמרי, לגמרי, כן. Okay. וכשאתה מכיר עכשיו גם יותר את תעשיית המוזיקה עצמה, okay. איך זה באמת משפיע עליך, על כל נבחי התעשייה ההיא, כל מה שזה כולל. <coughs> אז למזלי, לא באמת נכנסתי ל... ל... לעומק, לעמקי לעמק העומקים של התעשייה הזאת, כי אנחנו באיזושהי חבורה נורא נורא מוגדרת, וגם שבא עושה את רוב הטלפונים והתקשורת מול אנשי החוץ. כי אנחנו okay. הפרטיזנים שחיים ביערות, אתה יודע. כן. Okay. אז הוא מדבר עם, ה... עם כל הפסיכים. הם... אז לא חוויתי את זה יותר מדי. פעם, בני, כאילו, ראיתי איזה אומן, באיזה חדר חזרות, או באיזה בקסטייג, כאלה זמרים מפורסמים כאלה. אבל מעבר לזה לא חוויתי יותר מדי. ואני כאילו מבסוט על זה. ואתה אבל באמת מרגיש שאנשים מצמצמים אותך לכדי סינגל ברדיו, זו גרסה גרס חושב... שאתה נתקל בה? אני חושב שזה משהו מאוד מאוד טבעי. אתה יודע, הייתי, הופעתי בתל חי באיזה פסטיבל לפני כמה שנים, ואז ראיתי... איזה להקה, איזה אחלה מוזיקאי, אה, יובל מלכה והנסיכים. והם הופיעו, בהתחלה, בהתחלה. ואז אני עומד עם הקהל, מסתכל, ואז אני אומר לעצמי, אה, ah, אוקיי, זה כזה כמו מרסדס בנד, אבל זה, ואז קראתי, אה, אפילו אני, שאני כאילו בתוך המוזיקה וזה, בתור בן אדם, אתה כאילו מנסה להכניס דברים למסגרות שמוכרות, למזגר, שמוכרות, שמוכרות לך, כי אתה רוצה להסביר לך, אתה רוצה שיהיה כאילו מובן לעצמך, מה זה הדבר הזה. כן. אני מכיר משהו דומה לזה, אז אני אכניס את זה ככה. אז כאילו... אז אין פה איזושהי תלונה לגבי הדבר הזה, כי זה דבר מאוד מאוד טבעי שגם אני כאילו חטאתי בזה. אבל uh, השיר הזה, הוא כאילו, יש בו משהו uh, שהוא אחד הנקודות המשמעותיות באלבום, um, של אני עושה הכל ואני לא עושה כלום, ואני בא לזה באהבה. כאילו. וזה ביט של אישה, שזה uh, לא הביט הראשון שהתחלנו לעבוד עליו, זה אחד האחרונים דווקא. ואני זוכר ששכת לי אותו, אמרת לי, תשמע, אני יודע שכבר האלבום די עומד וזה, אבל אתה חייב לשמוע את הביט הזה. שזה בול מה שקרה לי, עם הביט של לפעמים, מהאלבום הקודם, יושב בגאות, של נמרוד בר, המוכשר, אמר לי, תשמע, אני יודע שהאלבום עומד, אבל הביט הזה, אני מרגיש משהו. ובום, זה היה הפתיחה של האלבום, ואותו דבר יעני נקרא פה. יש הרבה סיפורים כאלה. כן. אני זוכר אפילו JZ, Public Service Announcement, של Just Blaze, גם שמע את הביט הזה, והיה חייב להכניס לזה. מדהים. אז זה כן, אז זה אותו סיפור, אתה יודע אוקיי, uh, okay, עוד דבר באלבום, שגם okay. בשיר הזה ובכלל באלבום, שאני חייב להחמיא, נראה שגם דיברתי על זה עם מישהי לא מזמן, וזה בעצם הסיבה גם שאנחנו עושים שעתיים פה ולא שעה, okay. כי השירים באלבום מאוד ארוכים, ואני אוהב את זה, כי, כי אתה יודע, זה משהו שקצת אי, חסר בתקופה האחרונה, זה נהיה נדיר. וואלה. בהיפ-הופ. לקח לי הרבה זמן להתרגל לעובדה שאין ורס שלישי הרבה שירים, <אז> אבל <אז> עכשיו גם זה <אז> <ורס אז> שני <אז> זה לא מובן מאליו. <אז> כן. אה, כאילו אין, כאילו, בייבוב שיוצא היום, כן. אין גר שלישי? זה כן. יותר משתי דקות, זה כבר תודה, כאילו, אתה... אשכרה, זה... אוקיי. תשמע, <laughs> יש אנשים כמו האח שלך, שיכולים ליצור כן. שיש של דקה וחצי, והוא יישמע מעולה, ויהיה בו תוכן, כן, כן, ו... כן. למה, לא, השירים של מיכאלה, כאילו, הם... נגיד, דקה אחרים, וחצי? כן. באמת? כאילו, האחרונים איגו... גם מאוד, איגואנה... איגואנה הוא דקה וחצי? הוא זה כמעט שתי... פחות משתי דקות. מה זה אומר? ועוד יש פה הופעת אורח של אצ'י, כאילו. כן, יש אנשים שיכולים לעשות את זה, אבל במקרים אחרים, יש אומנים, אתה יודע, יש שירים שאתה... אתה עוד לא מרגיש שהספקת להיכנס לשיר והוא כבר נגמר לך. אוקיי. אז אני אוהב שאתה נותן לשירים לנשום. זה משהו שאתה מאמין בו? זה משהו ש... היה משהו מאחורי זה? אני לא יודע, זה פשוט היה איזושהי דינמיקה, נראה לי, אולי אישה יסביר את זה יותר טוב, ביני לבינו, שפשוט כאילו נכנסנו לאולפן ולסשנים ולדברים האלה, ולא יותר מידי התחשבנו, לא לקחנו בחשבון, על... אני לא יודע אם היה כזה כאילו, דגש גדול על אסתטיקה באלבום הזה, אולי אתה תגיד אחרת, כי, כי כן היה לנו חשוב המבנה של השירים והסדר של התפקידים והראפשי כמה שיותר כאילו, אה, אה, מצוחצח וזה, אבל כן רצינו, רציתי לתת אלבום פראי, אתה, אתה גם מכיר את האלבואים שאני כן. אוהב, טוויסט דארק פנטסי וגוד קיד מאט סיטי. וכל מיני כאלה, שזה כאילו איזה אל... אלבומי, לא יודע, אני רוצה לעשות אלבומים כאלה, אתה כן. מבין? הכל יכול <cause>... לקרות. כן, לגמרי, ושיהיה כאילו, שיהיה כמו סרט טוב, שיהיה כאילו פיתולים ומסעות, שיהיה כמו הוביט. כן, אני מנסה לעשות אלבום כמו, <הוביט> כמו הוביט בעצם. סרט <שוב> מאוד <ש> טוב. זה סרט מדעת, אוקיי, עכשיו הוא ציני, כי הוא דפק דיס להוביט, הוא אוהב את שר הטבעות. אני מודה שאני הייתי רק את הראשון. איזה פאק דיס? ריספט. בשני הדרקול באל. תגביר את האורחים, תגביר תאורחים, תגביר לי את בילבו. בילבו זה בילבו בגינס בעצם. כן, כאילו, אני דפקתי רפרנס. בקיצור, הוא... הרבה אנשים לא יודעים, אבל זה כאילו אחד הדברים הכי חשובים לו בעולם הזה, להוביט. נכון. איך לא כתבתי על זה? איזה דיס ריספקט. פעם זה היה 300, בהתחלה. עדיין, עדיין, 300 זה גם חלק ממני, כמו גלדיאטור וכמו זה, אבל כן, אבל... תשמע, המהוביט זה החיים שלי. בקיצור, אז הוא אוהב את שר הטבעות, והוא דפק דיס להוביט, כי יש דרקון שמדבר. אבל גם בוייב כזה חברותי מדי, הדרקון היה לו וייב, לא, אל תוריד, לא, הוא הולך גם. תגביר את האורחים. פק לדיס, אחי. אז איפה, במסע הזה, האמת שזה דווקא הבאת לנו כשהוא טוב, כי סמוראי מרגיש כמו שהיא מסע. לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה ביט שטונה עשה, וישבתי איתו חודשים, ולא הבנתי איך אני תוקף את זה. ואני לא יודע למה זה, כאילו זה נורא הרגיש לי כמו איזה טרק של פורטי סחרוף כזה, הביט הזה. ואז עלה לי פתאום, כשהגיטרה מנסרת את הלילה, אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה האמת, אני יותר מחובר, כאילו ברמה של אומנות לחימה, אני יותר מחובר ל ל לשיטות הסיניות מאשר ליפניות, ש וסמוראי זה יפני, אה, אה, כמובן, אבל אמרתי, וואי, משהו ב ב ב בכוחניות הזאת של הביט, זה הזכיר לי וייב יפני כזה, אז הלכתי וראיתי Ghost דוג וראיתי הסמוראי האחרון, כי ברוסלי הכרתי מלא סרטים, למר דרקון וסרטים של ברוסלי הכרתי לפני, אבל אמרתי, אני צריך את הוייב היפני הזה, הקשוח. עשית שיעורי בית? עשיתי ממש שיעורי בית. ויצא הנשמה עד שעלה הקונספט, ואז הפזמון עלה לי באיזה חזרה, באיזה ג'אם שלנו, ואז טונה בא ויושב איתי אצל ניר, ואומר לי, מה, על מה אתה רוצה לדבר בשיר הזה? מה, מה זה סמוראי? מי אנחנו בעולם הזה? כזה, והוא עזר לי מאוד. טונה גם עם השיער שלו עכשיו ממש... בדיוק, טונה ושבא, יש להם קוקו, יש להם קוקו ככה. תגביר את האורחים.

ונדבר בהמשך, אחרי שנשמע את השיר על הופעת אורח, אבל אני כן רוצה להגיד שג'ימבו הצליח את אמצת את המהות של השיר, לדעתי, כשהוא אומר, אז דווקא כשהגענו לאן שרצינו, נמשיך להתייצב לאימונים. בדיוק. איזה שורה, אתה יודע, גם לשים אותה בשיר שלך, זה בכלל... בדיוק, תומר גרשן-מן. איך אתה הגבת כשאתה שמעת את השורה הזאת? ככה? כן, עבדנו על הוורס, הוא בא, הקליט וורס, ואז אמרנו טוב, כאילו, תחזור שוב, וקצת שפצרנו ביחד את הוורס, הוא עשה את רוב העב ג'ימבו הגאון והנפלא, אבל הוא אמר לי כששלחתי לשיר, הוא אומר תקשיב, זה לא הווייבס שלי, זה לא ה-BPM שלי, כאילו, אני לא יודע. הוא היה לו קצת ספקות לגבי זה. אמרתי לו, בוא, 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 ואז הוא הביא את הוורס הזה, וזה היה כזה, what the fuck, יאני, זה... זה היה איזה כסף. זה בדיוק, ג'ימבו, אתה תבקש ממנו לעשות משהו, והוא יביא לך את זה. וזה היה הכי רחוק מהדברים שהוא עושה. בדיוק. לפי מה שהוא אמר לי, אתה מבין? אז, אז זה עושר גדול, תגביר את האורחים. תגביר את האורחים אז... ועשר. בוא נשמע את סמוראי. יאללה, שיגר. ג'יגה ג'וס! סמוראי. אכן. אביד פלוטניק. אז אני, אני רוצה לשאול איך נוצר שיתוף הפעולה עם ג'ימבו, למרות שמי שעוקב באמת יודע שיש לכם מערכת יחסים ארוכה, גם עם uh, עוד מוויקטור ג'קסון. לגמרי. בעצם. איפה אני מעמיד מכתב אוליום של המיקרופון? זה פה למטה? אני אעשה את זה. אה, אני... לגמרי, אני מכיר אותו כבר הרבה מאוד שנים. והוא יועץ טקסטואלי שלי מאלבום השלישי, ברוכים הבאים לפתח תקווה. הטירונות שפצצתי שלנו אותך. וואו, הטירונות, <שלחת> <תירונות> פצצתי הבן זונה הגאון. איש <היא> נורא, בקדה <בכלל> טוב. <ח> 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 <אז>, <אז>, אז פצצתי וג'ימבו באמת שינו לי את החיים ואת התפיסה, שינו לי את התפיסה לגבי טקסטים ו... ולנקות את האגו בדבר הזה. וג'ימבו מאז לגמרי מאוד מאוד עוזר לי, ואז הלכתי אליו עם טקסטים של האלבום הזה, הוא מאוד עזר לי בעולם המלואו, במדינה משטרה, בכל מיני כאלה. ואז כששלחתי לו את זה, מה הייתה השאלה? איך נוצר הקשר? איך נוצר הקשר עכשיו? אבל לא, לא, בכלל, אבל אתה יודע, מוויקטור ג'קסון. כן, מוויקטור ג'קסון מ-2000, ואנחנו מכירים מאז 2009 לדעתי, או 2008. אפילו בלאדה על כהן. נכון, זה 2010 לדעתי, כן. כן, אז הכרנו לפני דרך לוקאץ'. כי הם פרסמו... <ש> דיו, כולם דברים... מכירים דרך לוקאץ', זה כל פעם... כן, לוקאץ' הוא איש מפתח בהיפ-הופ הישראלי, כאילו בעיניי. לוקאץ' הוא הקונקטור, גם אני ואתה נפגשנו את זה פעם ראשונה. נכון, על הגג, המשונה... באיזה עצמאות, באיזה על האש. בצהלה. נכון, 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 נכון. אשכרה, איזה קטע. כן, לוקאץ' הוא נקודת מפתח משמעותית בעיניי, להרבה מה... מאוד דברים שקורים <coughs> גם עכשיו, אבל גם בהיפ הישראלי חבל הזמן. אז ג'ימבו הוא חבר ואח גדול ומורה דרך לכל דבר. תראה, האמת, עד לא מזמן היה לך קטע כמעט כמו ג'יי קול, בלי ראפרים אורחים. כן, no כן, כן. היה לך אורחים, אבל לא ראפרים. נכון, נכון. דומים. נכון. והנה יש לך שניים באלבום הזה. כן. מה הסיבה לשינוי? שהגיע הזמן, כאילו, נראה לי. <laughs> והיה לי נורא חשוב באלבום הראשון לא לארח ראפרים. <coughs> ולהוכיח לעצמי שאני יכול לעשות תלמוד. שמע, באתי מהרכב. באתי מהרכב ש... שהתפקיד היחידי שלך זה להביא מקסימום ורס ופזמון. אז התפקיד היחידי שלי היה זה להביא את הוורס הכי טוב שאני יכול להביא. וגם בפרודוקס היו מזה אורחים. זה מלא הכוונה. מלא. אז בפרודוקס, וגם היו שם אורחים, והיה את האווירה הזאת של החבורה השבטית הזאת. אז בצדיק אחד בסדום, באלבום הראשון אמרתי, אני עושה אלבום בלי אירוחים, כסטייטמנט. ואז זה פשוט התגלגל ככה, מאלבום לאלבום. וזה פשוט הרגיש, אז כאילו אני חושב שהאלבום הזה הוא איזה הצהרת כוונות ל... לא לשינוי אווירה, אלא ל... לאיזשהו שדרוג שאני מנסה להגיע אליו. אז אחד מזה זה גם לארח אה, כישרונות אה, צעירים וותיקים כאחד. אז בואו נדבר גם על האורחת השנייה באלבום. כן, חיים אה, שלי, סיוונון, לגמרי. החיבור שלכם נוצר עוד באלבום של שקל, נכון? הכרתי אותה דרך שקל, באתי לאיזה סשן שלהם, <coughs> אחרי שהשמיע לי את היה בסרט, ואמרתי לה, את דבר ראשון, אמרתי לה, את בת זונה, אה? את בת של זונה. תגביר את האורחים. <coughs> אמרתי לה, את בת זונה, כאילו. וסליחה על, ה... על הצרפתית שלי. תרתי משמע. נאי, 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 נאי. ואני והיא התחברנו בטירוף, והיא הופיעה איתי מאז, ואנחנו עושים דברים ביחד, ואפשר להגיד שאישי סוויסה הוא המנהל המוזיקלי של האלבום שלה? סוג יש הרבה מפיקים שם באלבום. לא, יש שם מפיקים, אבל אתה המנהל המוזיקלי של האלבום? אני איתה ביחד. אתה היועץ האומנותי? מה אתה? לא ברור עוד זה. אני מקליט... איש אתה עושה כמו טיילר, אתה אריינג'מנט? לא בטוח, לא. אני כרגע עובד איתה, אנחנו מקליטים את השירים. אתה מקליט אותה? כן. מקליטים, מייעץ קצת, ואתה לה ביט באלבום. ביט אחד. כן. איש היועץ סוויסה, המפיק המוזיקלי של האלבום, ילדי. <laughs> אישה <היה> עושה בלעדי <laughs> איתה. בלעדי, לוקח כל את סתם. איתה. אז אישה סוויסה, כמו שהוא עשה איתי, הוא גם עושה איתה בעצם, פחות או יותר, למרות שאצלי עשית ניהול מוזיקלי פר אקסלנס, ואני עף עליה ומעריץ אותה, והיא מדהימה. כן, מחכים לשמוע את חומרים. וצפו, צפו לאלבום, מישהו לראות כן, הולך להיות לא אלבום מדהים. יש רגע... אלבום בכורה אי מלא. אין לה כרגע הרבה חומרים בחוץ. נכון. טוב, אבל יהיו הרבה בקרוב, <laughs> ממש. בעזרת השם, קורה. יש, yes, אפשר לשמוע אותה גם בכל האלבום אצלך, גם לא רק בבייס. נכון, וגם בשביל כל... וגאות, האמת שהיא היא, היא, היא כבר צצה בשביל וגאות, היא עושה מלא קולות במוני קולות, כאילו בפאנצ'ים ובשיר ארץ, ובעוד משהו שאני לא זוכר. אשרי המאמין, אם אני לא טועי, היא עושה קול. שאתה מכיר אותה גם. נכון, כי היא חלק מהקרוא כן. לגמרי, היא חלק מהמשפחה, ממש. אז כן, סימה נון, אלבום בחורה בקרוב. אז בואו נשמע אתכם ביחד, באמונה עיוורת. יאללה. ג'יגה ג'וס! יס, רבי פלוטניק. פלוטניק. תגביר את האורחים. תגביר את האורחים. מה? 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 וואי, אתם כבר מסוכנים כאילו חשבתם על זה לפני. בטח. זה יפה, זה כבר מראה שיש לכם באמת הרבה שעות עבודה. אחי, יום וליל כל הזמן. אני קורא לו UR, הרבה אנשים לא יודעים את זה. לא, תספר את ההשתלשלות, אבל... אה, אוקיי, יש URVAD, שזה היה כאילו... לא, זה היה זה היה כאילו רייוויד. אה, נכון. זה היה רייוויד, נכון, שזה כאילו דוקטוב באנגלית, אז ככה... רייוויד. ואז הפך ל-URVAD, שזה פשוט קיצור. 거예요. ואז יש את ועד ועד ואו או. זה מביא הגולת הקודמת, או או. אז הוא מתקשר אליו ואומר לי, היי או או. זה מאוד מוזר. כן, מאוד מוזר, תקשורת. אבל זה מצחיק. ולך יש כינוי בשבילו? לא, פשוט. אישי. אני ממשיך לשנות את הכינויים וזהו. <mereka> אז גם אני וגם המאזין שלנו, נועם יערי, כי אנחנו פתחנו קצת שאלות גם באינסטגרם לאנשים שרוצים לשאול. אז נועם יערי ואני רוצים לדעת איך נוצר הקשר ביניכם, וגם שאלו אם נראו אותך משתף פעולה עם סוויסה השני. ספר להם על השאלה הראשונה. כן, אני יכול לספר. אז אני עבדתי בחדר חזרות. אדוש, יא מלך, אדוש. אדוש המלך, שאוט אאוט. מי שצריך חזרות, רק אדוש. רק אדוש. רק אדוש כפרה עליו. מואה, יש קצת זנות מתחת לבניין, אני מודה. אני מודה, אני לא אשקר לכם, אני לא יכול אתכם. כמו בכל חדר חזרות. מואה, רק אדוש, דרום תל אביב, שביל המלאכה. המפעל. נראה לי. שביל המפעל 21. לא, זה ארבע משהו, אבל כן. אדוש. חפשו אדוש בגוגל. קצת זנות יש מתחת לזה, אבל מואה, אדוש. אבל מואה, אוקיי. כן? זה כזה אישה, אבל כן, אבל מואה, אבל מואה. סליחה. אז כן, אז אני, איך הכרתי, איך הכרנו? אז עבדתי בחדר חזרות שק Um, והוא עשה שם חזרות, לה, אני חושב, להשקה לה, של שפל וגאות. אתה יודע משהו? אני חושב שאני גם הייתי שם. אם uh, באתי עם לוקאץ', אחרי שהוא היה בתוכנית, ובאנו לשם. מאוד יכול להיות, כן. באחת החזרות <ח> של ההשקה היא. לגמרי. ושם אני בכלל הכרתי את שקל בכלל, דרך החדר הזה, שהוא בא לשם בהתחלה, ואז אנחנו התחברנו והתחלנו לעשות קצת דברים, ואז uh, רבידי היה שם, ואני נורא, היה לי איזה הרכב שלא קיים היום של חבר'ה שעושים uh, ביטים, uh, ונורא רציתי להשמיע לו דברים. ואמרתי לו, בוא, אני אשלח כאילו, לך וזה, והוא היה הכי חמוד, הוא אמר לי לגמרי וזה, והוא היה מאוד עסוק, וכל הזמן חפרתי לו, כל החזרה אמרתי לו, תשמע, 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 תשמע. אז אמרתי לו, תקשיב, בוא, בוא נקבע פעם אחת לקפה, אני אשמיע לך קצת דברים, מה קשור זה לא יהיה טוב. זה כאילו, מה שקרה? כן, ואז כן, ואז ישבנו. מה שקרה. והשמעתי לך, ואז כאילו פשוט זה כזה... אז אני חושב שמה שה... שמצחיק, שהוא היה אמור להיות אחד הביטמקרים כאילו באלבום, כמו שקל וטונה ונירו. וכאלה, ו, ורצה הגורל, ופתאום הוא נהיה, הפצצתי הרי, הוא בניו יורק, והוא היה נורא עסוק, וגם אני הייתי נורא עסוק, אז לא ראיתי איך אני טס אליו, או, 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 או איך הוא בא אליי. ואז עשינו סקיצה, עשינו גייד של סלח לי אבי כי חטאתי, אצלו בדירה, וראיתי שהוא שד על המחשב, צ'יק צ'אק, זה, תעשה לי כזה, בו, תעשה לי כזה, בו, תעשה לי אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה <laughs> תם למוזיקה של האלבום. כן, ואיזה נעליים מאוד גדולות הם מלא של פצצתי. כן, והוא כאילו... לא, אני, יכול... אני חייב להגיד אבל שזה כאילו, הוא נוהג לא להגיד את זה, רביד, אבל הוא, כאילו בעיניי הוא סוג של דוקטור דריי של האלבום הזה. תגביר את האורחים. כאילו, הוא באמת, הוא כאילו כל כך מודע לכל פרט קטן שנמצא בכל דבר, וכאילו הוא הכי מפיק של הדבר הזה בכללי, של כל הדבר, הרבה יותר ממה שאנשים יודעים, אני משער לעצמי. תבואו לאדוש, קצת זנות, <laughs> אבל תבואו. אז חשוב לדעת. אני כאילו, אני מעביר נושא. כן, כן, אני חשוב לדעת את זה על רביד. לא, הוא לא רוצה את הקרדיט. זה הכל שקר של השמאל, מה שהוא אמר עכשיו. זה פניו של השמאל, אחי. נוהרים לאוטובוסים. לגמרי. אז איך באמת עבד התהליך ביניכם ברגע שהתחלתם ויצאתם לדרך? פשוט סשנים על סשנים, ובגלל שהוא כל כך רגיש לסיטואציה, אז הוא גם ידע איפה להביא את עצמו, אישי, פשוט התחלתי להעביר לו את כל הביטים. ואז סידרנו uh, כל מיני דברים מחדש, וכל המפיקים, חייב לציין אותם, גם עידו מימון וגם יאיה כהן אהרונוב, וגם נירו וטונה ושקל. חבר'ה שהרבה מהם, הם, הם גם יותר כאילו uh, מנוסים מישי, לגמרי פתחו, הם שלחו לו את הערוצים, ונתנו לישי לגעת ולשחק, אתה יודע, בביטים, ולהביא את האינפוט שלו. ואז פשוט התחלנו סשן סשנים עם לגמרי, הרבה כן. כבוד לכולם, באמת עשו עבודה נפלאה. Uh, ופשוט, כאילו ברגע שהחלטנו, אמרתי לו, טוב, אתה השותף שלי באלבום הזה, אז פשוט הדבר הזה קרה טבעית, מסשן לסשן, אתה יודע, ויצרנו את התוצאה שהעולם שמע. זה היה דומה לתהליך שלך עם פצצתי, או שהיו... מאוד דומה, אני חושב שהוא עשוי, מאות... הוא קורץ מאותו חומר של פצצתי וניר דנן, שהם שני המפיקים, ואורי שוחט, שהם המפיקים הכי מוכשרים שאני הכרתי, ולא משבחים אדב בפניו. אדב בפניו. תגביר <Yeah>. את האורחים. <laughs> לא משבחים אדם בפניו. נירד אה... בגובה של הכיסא כזה <laughs> תוך כדי, אה, זה לא <laughs> יורד אה... לו. אחד האנשים שהכי לימדו אותי והפרו אותי מוזיקלית וגם אישית. ואושר ו... גדול. אה, אישה גם... אחי, אתה יש... מפיק טוב, רבי, אור אור, אחי. <laughs> אור אור. <laughs> אישה, גם לך יש דברים בקנה, נכון? הוא ממזר, אתה לא יודע. נכון, נכון. כן, ספר עוד מעט, להם. הולך לצאת עוד מעט. אני כאילו אומר את זה, פשוט נמאס לי להגיד עוד מעט, <laughs> <laughs> אבל הולך לצאת סינגל. אל תספר מהו, אבל. אני לא אספר מהו, עדיין. אולי כן, אולי... וגרש כזה כוס עמק, תספר מה אוי, הבן של זונה. עדיין לא, עדיין לא. ‫-ספר ותביא את הדיסקונג. אבל לבואי, זה יהיה... תוך כדי שאתה מספר, תביא רגע את הדיסקונג, כי... כן, כן. זה יהיה שיר עם הרבה אירוחים, אני יכול להגיד, ומאוד מתרגש לקראת זה. בקרוב מאוד. יס, אז אנחנו נלכה... עוד לא שמענו את המילה האחרונה מיישה סוויפט. עוד לא שמענו חצי בקושי רבע. כן. לא יודע, זה... לא, הגיוני, כן, כן. זה יצא, זה יצא. אז eh, בואו, אנחנו מגיעים לסיום השעה הראשונה של ג'יגה ג'וס, כאן ברדיו הבינתחומי, 104 ו-6.2 FM, אני תומה גרשדמן. תשמע, הכל טוב, אין לי תלונות על האירוח וזה הכל מה רק תגביר את האורחים. לא שומעים את האורחים. לא שומעים את האורחים. אני חושב שאומרים אורחין? לא. אורחין? אורחין? אני חושב שאומרים תגביר את האורחים. טוב, האלבוק כבר הוקלט והכל הזה, אבל כשתהיו בחזרות להשקה ויבואו אנשים... אתה תוכל להגיד לישי? תגביר את האורחים! אם זה אורחות, אז יהיו... תגביר את האורחותה. תאורחותה. יפה מאוד. אנחנו מפתחים את זה תוך כדי. כן, כן, לאט לאט זה נבנה. אז אני רוצה להגיד תודה לאסתר כהן שנמצאת כאן. על האסתר! רוצה להגיד תודה לעוד סוויסה שכאן בצוות, אסף סוויסה על הווידאו. הלא אסף. מלך. הרבה, הרבה סוויסות בכל הסיפור. מה עם אלעד נעימי, אתה לא אומר לו כאילו? אלעד, אלעד נעימי, לא שמגביר את האורחים, שביקש מאיתנו או, להגביר או, את האורחים. וואי, איזה תקופה, זוכר כן, את התקופה? כן, וואי, זה היה זה פס... וייבס. אז, אז, היה וייבס. <laughs> <laughs> אז <laughs> זה היה וייבס. <laughs> נכון. אז זה היה וייבס, היום זה הכל... <laughs> היום, אחי, הכל שטויות. היום מגבירים את האורחים. היום לא פעם אז באיזה ש... נסיים את השעה הראשונה, אני... מה שבא לך. אתה רוצה משהו ישן, אתה רוצה משהו... מה שבא לך. בא לי לעשות קצת שאלות לעידו מימון. לגמרי, כן. בואו נשמע את למעלה. מה אתה יכול לספר על השיר? כששמעתי את הביט הזה פעם ראשונה, אמרתי, וואט דה פאק, יא בן זונה. זה הרגיש לי ממש כזה, The black of the berry של קנדריק, התשובה הים תיכונית. ואף לי המוח, ועידו איש מוכשר. ומדהים, עם אלבום נפלא שהולך לצאת בקרוב, נראה לי. כן, בינתיים כל סינגל שם הוא פגז. הוא איש מוכשר ונפלא, והוא גם פתח את שעריו, את שערי הערוצים לאיש סוויסר הנפלא, שנתן את התת שלו, וניר דנן הביא שם גיטרות, והשמחה היא קיצונית, והווקס שם, הווקס, תמיר בר, שנותן, איפה, דילה, וצ'ולו עושה שם איזה למה כן, הוא הקליט מחול? כן, כן, הקליט בחו"ל. איזה יופי. הוא שלח לי את זה. וסחטיין על לידו מהם, הוא נלפקה נפלאה. יאללה, אז למעלה, אנחנו כבר חוזרים, יש לנו עוד שעה עם רביד פלוטניק או נצ'י נצ'ו. יש שניהם. או שניהם. ג'יגה ג'וס! רביד פלוטניק, מדינת משטרה. כן. ג'יגה ג'וס, רדיו בינתחומי, מ-46.2 FM, שעה שנייה של התוכנית, אני תומר גרשנמן, אסתר כהן כאן איתי, דור ברק, הטכנאי, אסף סוויסה, לבידיה, אלעד נעימי. אלעד נעימי, תגביר את האורחים. חשוב. מי זה? אתה הייתה אורחים? לא, לא, זה סימה. זה סימה? כן, כן, הייתה פה לרגע. אוקיי, בואו נעשה את זה שוב, אלעד נעימי. הנה, איפה את, סימה? אוקיי. מעולה. אז אתה גם עושה דמויות. זה סימה, זה לא... לא, סימה בעצם פה. הייתה. סימה, אחי. סימה קפצה. תראה, אני רוצה עכשיו לפתוח איתך עוד משהו, משהו שכאן דיברנו עליו באורחים קודמים, גם קצת בשעה הקודמת. שבאלבום הזה אני חושב שאתה גם מאוד ממשיך את עניין החשיפה האישית, אבל גם פן מאוד ספציפי של המשפחה שלך. כן, לגמרי, כן. אתה יודע, שוב, זה תהליך מאלבום לאלבום. בטח, בטח, עם בטח. עם זמן ומקום, נכון. חסידת סחורה. נכון. באלבום הזה, יום כיפור בכפר סירקין, מכפר סירקין. כן. שיר על אבא שלך, על היחסים המורכבים ביניהם. נכון. וזה נשמע כמו משהו שיתאים לאלבום ראשון, תחת השם רבי פלוטניק. וואלה. זה כן, למרות שאמרנו, שום דבר לא באמת השתנה, אבל כן, עדיין. כן, כן. כי זה גם באמת דברים שהיו באלב, באלבומים קודמים, אבל איכשהו זה הרגיש... כן, אה... לא, וזה גם מ... היה הרצון שלי, באמת, כמו שאתה אומר, כאילו לפתוח את הדברים עוד, וכאילו לספר ולשתף אה, את מי שאני ומה שאני, ומאיפה ש... שבאתי, באמת. תודה. ואתה דיברת בראיונות, ובכתבות גם, בכתבה היא שהייתה בחדשות, כן. על היחסים כן. מנחם. כן. על זה שהוא מוריד אותך חזרה לקרקע, תמיד. כן, לגמרי, איך אתה כן. איך אמרת שהוא קורא לך ארצי? אה, לא. פעם אחת אכלתי ארוחת בוקר בסלון, ושכחתי לקחת את, את הצלחת מהסלון, פעם אחת, באימא, פעם אחת. אז הוא בא אל החדר, שלמה ארצי, קח את הצלחת <laughs> בבקשה <laughs> לקרוב, ואני כזה, פעם אחת אני שוכח, מה אתה עושה לי סצנה? כן. Okay. אז זה אבא שלי, לגמרי, כפר עליו. אתה יודע, שמעתי פעם את וויל uh, סמית מספר באיזה ריאיון שאחרי שהוא זכה בפרס הגרמי הראשון שלו, okay. וחזר הביתה להורים, ההורים באמת אמרו לו להוריד את הזבל. מדהים, <אף> מדהים, ושזה... מדהים, מדהים, מדהים. זה מדוי שאתה יכול מספור. להתחבר אליו. כל, כל כך. כל כך, ממש, זה לגמרי אבא שלי. ואיזה אז... מזל, אתה יודע. כן, לגמרי, כן, זה חשוב, ו... כי זה באמת חשוב. כי זה נראה לי באמת מאוד עוזר, אתה לא, לא להסתחרר מהכל כשאתה חוזר הביתה. הוא משגע אותי על סרטונים כל יום. אני עובד בלעשות סרטונים לחברים של אבא שלי. <laughs> אני עובד בזה. <laughs> כל <laughs> בר מצווה. כל כן. יום, כל בר מצווה, ברית, בריתה, גירושין, נישואין. אזכרות, אני עושה סרטונים להכל, אחי. אירועי חברה, אהלן רבי פלוטניק, בהצלחה באירוע החברה של רואי החשבון, בפתח תקווה. אני עובד בזה. וזה אנשים שאתה מכיר? מה פתאום? כאילו, איזה כאלה חברים וחברים? הוא חייב טובות, הוא עושה קומבינות, הוא עושה... זה אבא שלי. אז אתה הקלף שלו. אני, תקשיב, אני, מה זה קלף? אבו קלף. אתה חייב לבוא איתי, תבוא איתי לבית קפה. בזה, למה הוא רוצה לעזה באף... אחי, תקשיב, הזיות, אבא שלי זה הזיות. צריך ליצור איזה רפליקה שלך כזה. כן, אבל שר חסון סיפר לי שגם, שאבא שלו היה באיקאה, התקשר אליו, תקשיב, אני אמרתי שאני אבא שלך, בוא, כאילו, אז נראה לי שכאילו אבות עושים את הקטע הזה. אתה צריך למצוא לאיקאה ו... אבא שלי בכל אשר הוא הולך, הוא עושה בלאגן, זה אבא שלי. כאילו, הוא עשה בלאגן טוב. משם קיבלת את זה. כן. מה יכול להיות? וואלה, אשכרה, לא חשבתי על זה, כן. יש מצב. אז יאללה, בואו נשמע את יום כיפור מכפר סווייק. נמרוד בר. הפקה של נמרוד בר, האיש הנפלא ביקום. והשעה אחרי זה גם נשמע את השיר שבא אחריו באלבום. מעולה. נשאר בסדר באלבום. שיגעון. יאללה, אסתר. ג'יגה ג'וס! וואו, סלח לי אבי כי חטאתי. כן. ג'יגה ג'וס, הרדיו הבינתחומי, 106.2 FM. תראה, יש מצב שאנחנו נדבר על השיר הזה עכשיו מכאן עד סוף התוכנית, אז <laughs> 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 יש כל, כל כך הרבה דברים נדבר עליהם פה, אז רגע לפני זה, שוב תגיד מתי ההשקה שלך, רק למקרה שלא של נספיק להגיע לזה. ב-24 ו-25 ליולי, סוף החודש. ב- <אמפישון>, אמפישון. ומה עוד uh, יודעים? מה אתם עוד... Uh, חשפת כבר uh, מעבר לזה? לא. לא? אוקיי. Okay. כן, הכל כאילו, לא. לא, כן. אז כל השאר תגלו שם. כן, כמר. לגמרי. אוקיי. אז אמרנו את זה, ובאמת, כמו שאומרים באנגלית, there is a lot to unpack, משהו כזה. כן. <laughs> אני אנסה להתחיל באחד הדברים שהכי תהיתי לגביהם לפני ששמעתי את האלבום הזה, והשיר הזה ענה לי לגבי, לגבי זה, כי אין מצב שלא של שמעת, או שמעת, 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 <laughs> כמו שאומרים לי. כן. אבל אין מצב שלא שמעת כל מיני ראפרים, או אנשים בסצנה שלנו. שאומרים דברים כמו זה שהמוזיקה שאתה עושה עכשיו היא לא באמת היפ-הופ, שזו מוזיקה ישראלית, וואטאבר, okay. דברים שגם אומרים על טונה, אגב. Okay. והשיר הזה הוא באמת מהלך מבריק בכל כך הרבה רמות בעיניי. תודה רבה. כי כל, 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 כל מה שאתה אומר פה על ראפ ועל ראפרים, מה שמאחד בין כולכם, על השוני ועל הדרך שכל אחד מהם לעשות את האומנות שלו, okay. חלק מזה זה באמת התגובה לדברים האלה, כי אני בטוח שזה גם הגיע אליך, כל הדיבורים האלה. זה אף אחד לא אמר לי את זה, כאילו... פנים מול פנים, אבל שמעתי כל מיני רעשי רקע כאלה. ובתור, אתה יודע, בן אדם שגדל על היפ-ופ ישראלי, וזו באמת האהבה הכי גדולה שלי בחיים, אז, אז היה לי מין כאילו... כאילו התבוננות על הדבר הזה, להבין איך אני מרגיש לגבי זה. והאם זה נכון, האם זה לא נכון, ומה זה אומר עליי בעצם, ועל הגישה שלי, ואיזה מין ראפר אני רוצה להיות, ואיזה מין אומן אני רוצה להיות. ואני חושב ש... שהמין הסתם, סלח לי אבי כי חטאתי, הוא כאילו ציני פה. אז זה כאילו זה התנצלות על זה ש... ש... שמההתחלה רציתי אה, להגיע כמה שיותר רחוק בעצם, ובאמת ניסיתי מאלבום לאלבום לחשוף את הכוונות האלה ולבטא אותן בשירים שיהיו שונים ומשונים ומגוונים. אז יכול להיות שבאיזשהו מקום זה הדבר הזה הוא כאילו איזושהי סטייטמנט שלי. אבל אני, הבית השלישי הוא באמת מסכם את הגישה שלי כלפי הדבר הזה, שאני... חשוב לי לבוא אה, אה, לדב, כאילו לדבר הזה באהבה, ולהגיד ש... <coughs> ולהימנע מדיבורים ודיאלוגים ושיחות על זה, ולתת למוזיקה לדבר ולקריירה שלי לדבר. כלומר שבסופו של דבר כאילו... אה, אני מאוד מורשם מקבלות והישגים. ואני... ו, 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 ושם אני לא צריך להוכיח את עצמי, ואני... כי אני עושה את מה שאני עושה, ואני ממשיך לבנות קריירה, ולא רק שלבנות, אתה גם להתפרנס ממנה. אז euh, אני מרגיש שיש לי איזושהי חובה להמשיך ולהשתנות ולחדש לעצמי, ועדיין לעשות את ההיפ-הופ שאני אוהב. בדיוק, ואיזשהו שאומן עושה את כל הדברים האלה, אתה אני אומר את זה כי אפילו אותי שואלים, על, שואלים עליך, ועל כל הדברים האלה. מה אתה אומר? אז uh, אתה יודע, אני, כבר, אני גם איפשהו כבר מושפע מזה. כן. Uh, אבל אתה יודע, אי אפשר להגיד על בן אדם שהוא לא ראפר. נגיד, אפשר אולי להגיד על שיר מסוים, או אפילו אפשר נגיד על דו מסוים, על כל... אבל... אפשר להגיד הכל על כל דבר. השאלה איך, איך אתה מתייחס לזה, וכמה אתה מייחס לזה חשיבות, ואיך אני, ששואף להיות בנ... שרוצה להאמין שאני בן אדם חיובי, ושואף להיות בן אדם יותר חיובי, איך אני מתעל את הדברים האלה שאומרים לי למקום חיובי, איך אני מעצים... אה, אה, את הרעיונות שלי ואת האנשים סביבי, את חברים שלי, את הקהל שמתחבר אליי, אני, כאילו, אני רוצה להעצים, אני לא רוצה להוריד, אני לא רוצה לתקוף, אני לא רוצה... כאילו, אני רוצה ל... אתה יודע, אני רוצה... בואו נחגוג את המצוינות, אתה מבין? בואו <אף> בוא, בוא נעשה דברים גדולים. <אף> ואז, אתה יודע, בשיג הזה, כן. שהפנר הוא אחד המפיקים שלו, נכון שמתחיל מאוד. בדיבורים על הצ'וצ'ה הכי מרשימה, או אחת המרשימות, נכון. שמדבר על ראפ וראפרים והמהות של כל זה, ש... וישר אחרי סימפול של בויקה, אתה שם את ברי סחרוף. כן, כן. על שיר כזה, ואתה חושב שזה בעיקר הסטייטמנט, לשים אותו בשיר הזה. אני רציתי לגזור את ישי, כי ישבנו אצל ישי בבית כשאחרי שהוא והפנר עשו את הביט הזה, ואז ישי הביא את הקטע שפתאום הביט נופל כזה לאיזה הפטיים כזה, והכל נהיה יותר כזה, כזה קודר ופסיכדלי וזה. ואז אמרתי לו, ואז כאילו ישי הביא, אני זוכר את הסשן הזה, שהבד את ה... אז אמרתי לו, יואו, בוא נביא פה את ברי סחרוף. וקראתי מאישה, הוא לא אמר לי, לא, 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 הוא אמר לי, יואו, איזה הזיה, איזה הזיה, איזה טירוף, וזה וזה. ואז כשסיפרתי לאפנר על זה, אז הוא אמר לנו, ההורים שלי, אני אעוף על זה. כן, כן. אתה יודע. ממש. כן. ואז שלחתי לאישה ולנאור, שנאור זה נאור בן מאיר, שמקסס את האלבום ביד רמת, צריך לשלוח לו הרבה הרבה כבוד ואהבה. שלחתי להם בקבוצה, ברי בעניין. אז איש ש... שלח מלא סמיילים <laughs> של שמחה, לבבות <laughs> וקי. מכיר את, הס... מכיר את האימוג'י המקי? <laughs> כן, כן. ואז הוא הסביר לי שזה, כאילו ערבוב של... זה התהליך רגשות שאני עובר, שרואים אותי שמח, ואז <laughs> אני כאילו מעכל את זה, <laughs> ואז אני פשוט מקי, מקי מרוב התרגשות. מקיא <laughs> <עצו> מהלחץ ומההתרגשות. <laughs> מלא גיפים <laughs> בטח. <באת> <באת> כן, בדיוק. כן. ואני <laughs> חושב, <laughs> מה אתה, תשמע, אני חולה על קניה. אז אם קניה היה חי בארצנו, אני רוצה להאמין, זה איזושהי אומרה שאני אומר פה, שהיא הייתה מסמפלת בויקה. וסן ברי סאחרוף, אני, אני, כאילו יש את, באיזס, uh, שזה אלבום שאני מאוד אוהב, יש את אמינית, uh, אם אני לא טועה, שהוא אומר, אה דה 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 צ'ו באקה זה ציטוט של שיר היפ-הופ. כן, צ'י של לורדס אוף אנדרקאונד. אחד שיר. משירי ההיפ-הופ הכי קלאסיים, מ-94 או 5. באלבום איזס הוא כאילו מצטט שורה של אחד משירי ההיפ-הופ. הבומבאפ, אולד סקול וכו' וכו', וכו, וכו הכי, הכי קלאסיים והכי אגדים שיש. אז זה ענק, זה העיף לי את המוח. כן, זה כמו שבאותו אלבורג הוא שם את ה-Down For My ואז את העדין הסימון, ובלאגן בלאב, זה אותו... כן, אז זה מה שמחרמן אותי, ונראה לי גם את איש, זה מה כן. שמעניין אותנו, להביא את כל ההקבלות האלה, אתה יודע, ולסמפל את דוד מעיין ואת אהוד בנאי באותו השיר. ולעשות את זה כאילו כמו ש... כאילו, ברוחו ובצילו של קנדריק למר בכלל, אתה מבין? אבל זה באמת, כששמעתי את ברי, כי זה גם לא היה הקרדיטים, אז לא ראיתי את זה בה. לגמרי, נגיד, ג'ימבו וסימא, שהם טובים. כן, כן, כן. אז אתה... כי נכון, אתה מדבר פה על צמיחה והתפתחות בתור אומן, ואז אתה פשוט מדגים את זה בצורה הכי טובה שיש. כי אתה... מה קורה? כי אתה מדבר... אה, זה שהבאתי את ברי סחרוף, כאילו? עצם זה, כן, בשיר כזה, כי אתה בעצם מדבר על זה. ואז אתה גם מדגים את זה, כי אתה... איזה כיף לי. ואני חושב שזה מהלך מבריק. תודה רבה, וואו, אה זה גמור. זה אישי בכלל. אישי הקליט אותו. זה אור-אור. וברי עשה לו, אישי, תגיד לי מתי 1-2, תעשה לי 1-2. הוא שמע את עצמו שם את תחושי הגדול? אני מקווה שלא, אני חושב שלא. אני חושב שהוא לא שמע את זה. אבל שי צברי, כשפגשתי את ברי פעם ראשונה, שי צברי לי, תעשה, עושה לו את החיקוי, עשה לו את החיקוי. הוא אמרתי לו, לא, לא, לא עושה. לא יכול. מה זה לא, מה פתאום? אבל לא, דווקא אם מצחיקים, תיקח את זה מברי האמיתי, כאילו נשמע אותם... וואי, זה זה תקשיב, זה. אמרתי, כאילו, מתישהו אני אעשה הופעות אה, של סדרת אלבומים, כאילו, מתישהו יהיה את כל בור ועם הארץ, בהופעה. או את כל שפר וגהות, בהופעה. או את כל צדיק לך בסדום. אז שיהיה את בוכים הבאים לפתח תקווה, בהופעה, את כל השירים, אני אביא את ברי שיעשה, באתי להרוג. אני אביא אותו. <laughs> <laughs> כאילו, כן. אני אשאל אותו, אני אבקש ממנו, אבל... נראה מה יהיה. אתה יודע, ובאמת, שוב, אני חוזר לעניין של מצד אחד ההיפו, מצד שני, ברי וכל זה, כי אתה פיתחת מערכת יחסים עם אהוד בנה, עם ברי סחרוף, אפילו עם עומר עדה מופתה. נכון. וההרגשה שלי תמיד הייתה, אתה יודע, שאתה מייצג אותנו שם. כפרה עליך, וואו. איזה כיף. כי האומנים האלה, בשיחות שיש לך איתם מאחורי הקלעים, באמת, מה מערכת היחסים שלהם עם ההיפו. ברי, כשברי וריאה מוכיח עשו את סימנים של חולשה ב-91, הם שמעו רוטנג. וואו. והם שמעו פאבליק אנימי. ושזהו, מה? וואט דה פאק? הוא סיפר לנו את זה עכשיו, כאילו בסשן, שהוא בא להקליט את זה. מה? כאילו... וואו. וברי, כשהתארחתי אצלו בהופעה באחד התרבות, לפני איזה חצי שנה, אז הוא ישב, סיימנו לבצע את השירים, ואז הוא אומר ליונתן דסקל, שזה הקליט דאנס, הוא גם מפיק מוכשר, הוא אומר לו, שים, שים לו מה שאהבתי. ברי מכיר מלא מוזיקה, מלא היפופ. הוא השמיע לי שני שירים של ראפרים בריטים, אחד קוראים לו DWE, או EWD, אתה מכיר את הדוד הזה? אסתר מכירה? שיש לו איזה שיר שהוא מערכת סקפטה. כן, אסתר מכירה. ואני לא הכרתי את זה, וברי אומר, קלוט, קלוט הסטייל. ברי אומר לי, והוא השמע לי עוד איזה דוד אחד, antw 23, שיר מטורף שלו. שני ראפרים בריטים שאני לא הכרתי. וואו. ואז כשדיברנו, יש לנו סיגריה בחוץ, ואז הוא אומר לי, בואנה, אתם, כמה, איזה כמות מילים אתה מכניס? כאילו... כמה, כאילו, כמה מילים, איזה עבודה זו, ואמרתי לו, אחי, לכתוב שיר כמו לב שלם, או עיר של קיץ, שאין הרבה מילים, אבל כל משפט הוא מדויק, זה מטורף. אז כל אחד יסתכל משני צידי המטבע, מה שנקרא. ואז כשעשינו את השיר הזה, נזכרתי שהוא אוהב טראפ, הוא בעניין. אגב, זה גם זה מדהים. הוא אוהב את איזס גם. ש... והוא אוהב מה... את איזס, הוא עף על yeah. איזס, הוא אוהב yeah. את קנדריק למר, אחי, הוא בוס לעולם. אגב, גם, גם, אגב, אותו, כמו, כמו ש... שהוא מתארח בו, גם כשהוא ראה אותך בהופעה, עשיתם את התיכון. מלך הראב. מלך הראב של המזרח התיכון. הוא עשה מלך הראב של המזרח התיכון. זה גם אומר משהו, זה אה? השיעור. הוא, אני שואף להיות כמוהו, הוא השראה בקטע הזה. וכשהוא אמר לי את הכמות של המילים, אז כתבתי את ה... כשכתבתי את הוויין מחסומיים בכניצות היומיים, מבול של מילים ישטוף, ישטוף את הכל מסביבנו. אז כאילו, זו הכוונה להיפו בעצם, לכמות מילים שאנחנו דוחפים בשירים וכולי. איזה יופי. זה גם מתח... קצת, אתה יודע, גם את השורה של ג'ימבו עם ה... רק כדי לומר אותם לאט, רק כדי לומר מעט. כן, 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 לגמרי. כל מתחבר. כל מתחבר, חופשי. אבל, אגב, וגם אהוד בנאי, נגיד, אני זוכר אותו מרפריופ אצל... עם קוואמי, באופן נכון מאוד. נכון מאוד מאוד. אז אהוד, אהוד הוא מדהים, הוא משלנו. ואתה יודע, אבל בעיניי באמת זה הישג עצום, אתה יודע שמישהו משלנו, אתה עכשיו אין לו את המשחק הזה בגלל כמה קשלים טכניים, אין לנו ביטים ברקע, אבל בדרך כלל כשאתה פה, המשחק הקבוע זה שיש ביט ברקע ואתה מזהה את נכון. אחיל, אם אתה אומר לי שאני מייצג משהו, לכבוד הוא לי, זה השבט והקהילה וה... כפר שממנו באתי, אז אם יש לי את הזכות לייצג את הדבר הזה, וואו. כי מצד אחד אתה עושה את זה, אתה... היי, היינו עפים על ורסים של פרומון. לגמרי. הייתה לך תוכנית, היית משמיע בה את אפה וקליפי, ואז אתה עושה את זה, ואז אתה הולך ונמצא בבמות האלה, אנחנו צריכים את זה. כפרה עליך, אדוני. ו... אותי. אותך. ישי, דבר קצת. תגביר את האורחים. מה קורה? תגביר את האורחים. אלעד נעימי, תגביר את האורחים. לא, אני, אבל אני מסכים עם uh, גרשנמן. צריך להחליף נושא. <laughs> אבל <laughs> uh, תודה רבה. תודה, אנשים כמוני, כמו מתן שרון גם, אנחנו okay. מזעירים בכל הזדמנות שיש לנו, שאסור, אסור, אסור, אסור לקחת את גל ההיפ-הופ שמצליח עכשיו כמובן מאליו, אתה יודע, היינו שם ו... ונפלנו בפעם הקודמת גל כזה, ואני כל כך שמח שיש אנשים, אתה יודע, כמוך, כמו טונה, כמו ג'ימבו, כמו פלד, שנמצאים okay. שם בעוז הקוראים, ו... לא עושים ממנו פדיחות, זה חלק יותר רשום, כי זה לא היה בגל הקודם. אני כל משוש חיי ומשלת חיי, הייתה לייצג את העניין הזה בכבוד, אתה מבין? אז אושר גדול שאתה אומר את זה. אתה מצליח להתעדכן ממה שקורה בראפ היום? ישי, ישי שם אותי על דברים, ושאנביץ' שם אותי על דברים, ווואו, איזה דברים מופלאים, זה לא יאומן, אני לוקח מזה המון השראה, המון, המון, המון. כן, יש כל כך הרבה כישרון, לא יאומן, מדהים. מיכאל אחיו, מיכאל סוויס זה... אחד הכישרונות הגדולים שיש פה בעיניי. לגמרי. שמע, כשרק התחלנו, התחלתי את התוכנית, כן. אתה יודע, בהתחלה הייתי מערך אותך כל שבועיים, ואז אתה מכיר את לוקארצ' את... שתהלג... עכשיו, ברוך השמש, שפע. ‫-כן, יש מלא. אבל, תשמע, אני זה חושב שגם ש... על זה, אתה יודע, היינו כחולמים, כאילו, מה שנקרא. אתה מבין? כאילו, רצינו שזה באמת נהיה פה עניין של קהילה, וגם תראה איזה גיוון יש בדבר הזה, אתה יודע. לגמרי. זה גם נראה לי שכאילו מה שהעניין בבית השלישי, וסלח לי אבי כי חטאתי, של... יש פה שפע, כאילו כולנו עושים, גם אם זה לא, זה לא אמור להיות אותו הסטייל. בדיוק. אמור להיות גיוון ואמור להיות הפריה הדדית גם, כאילו, של הדבר הזה. ואני היום שומע, ואני כמאזין, מעריץ של הז'אנר הזה, היפ-הופ עברי, אחי, יש לי מלא, כאילו, מה לשמוע, אתה מבין? שזה... אושר גדול. זה כיף גדול. ואתה יודע, זה באמת, גם יש יותר נשים שלא היה כן, פעם. כן, לגמרי, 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 לגמרי. ממש. לגמרי חשוב. חופשי, יש פה כישרונות אה, מדהימים. אגב, עוד משהו קטן לשיר הזה, רציתי שנשמע את סדר השירים כמו שהם באלבום, את כן. זה ואת יום כיפור מלכפה סירקין, בגלל כן. הקישור הזה, אתה יודע, כי גם, כי סלחי, כי חת... סלחי אבי, כי חטאתי כשיום כן. כיפור מלכפה סירקין מדבר נכון, נכון, על נכון, אבא נכון. שלך, נכון. גם השורה שמופיעה בשני השירים, נכון מאוד, נמצאים בבתי המשפחה. נכון מאוד. רב ג'יניאס, חדידה. אני מאוד מרוצה ממך. יש, כאילו יש, אני... יש, יש. אני לא אומר להיות מופתע, כי אתה תמיד היית כזה, אתה יודע, היית... Vale. האתר המעליך הזה, היית ג'יניוס כאילו, אבל אדם הולך ומדבר, אתה מבין? אז... לא צריך להיות מופתע, באמת, אשריך. אבל מעניין אותי איך נצרת את ההליך הזה של החיבור. מה כתבת קודם, אם היה לך את הרצף הזה בראש? לא, לא את הרצף הזה בראש, היה אצלח לי אבי כי חטאתי, ואחרי זה יום כיפור נכנס לתמונה, ואז אני זוכר את ישי כשהקלטתי את יום כיפור, אז הביט רץ, ופתאום התחלתי לשיר, או, אם תרצה להמריא לשמיים. ואז כאילו, כאילו הפסקנו את ההקלטה, ואז הוא אומר אז אמרתי, אוקיי, אז זה יהיה לפני זה, וזה הפזמון שיכין את זה, וסלח לי אבי, וזה וזה. שזה כן. משהו בכללי שאתה עושה, שאתה שר אה? על כל שיר שלך בערך כל שיר כן, אחר. כן, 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 גם... אנחנו גילינו <laughs> את זה שהמוזיקה שלי היא כל כך לא <laughs> מורכבת. <laughs> וכל כך פשוטה עד כדי טמטום, שאתה יכול לשיר בכל רגע נתון על כל שיר, שיר אחר שלי. זה כמו אותו דבר, שיש תמיד את הידע עם האותו אקור. כן, כן, זה אותו עניין. אז זה הקטלוג שלי. אתה יכול לשיר כל פזמון על כל ביט שאתה רוצה. אבל זה גם משהו גאוני, שזה גם עובד עדיין כל שיר בצורה שאתה יכול, כאילו יש את החיבור. בין כל השירים, כן, ועדיין גמר. זה שוני גדול. כן, חופשי. אבל איך, אבל איך נגיד באמת יצא שיש את אותה שורה בשני השירים, אם, אם דווקא אסלח לי להביא כי חטאתי נכתב קודם? ידעת כאילו... לא, לא תכננתי לקשר ביניהם, אבל אה, בניתי את הסט-ליסט של האלבום באיזשהו שלב במהלך ההקלטות, ואז כשהחלטתי שיהיה את יום כיפור, ואז הצלח לי, אז זה היה לי הגיוני פשוט לרוץ עם, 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 עם הביט של יום כיפור עד הסוף, ואז פשוט לשיר עליו את הפזמון של השיר הבא. כן, זה מזכיר לי את ה-IP הזה, שווינס טייפלס זרצה לפני כמה שנים, שהוא גם עושה את זה, שהוא כזה היה... וואלה. היה שער כזה... וואלה, איזה אי-פי. מה זה היה? הוא מציע אלבון כמעט כל שנה. כן, אני לא... בוא נבדוק. זה מ-2016, אני חושב. אני לא יודע אם הוא שר דווקא את השיר הבא, רגע, אסתר, ודבר, בטוח. תגביר את האורחים, בוא נבדוק. אבל הוא פינס. כן כזה, היה אחרי הרבה שירים שהוא היה כזה שר באקפלה על זה. איזה גבר. דווקא היה את השיר הבא, אבל היה לו לא את ה... ראיתי אותו בקונקשן איזה... במיאמי, לפני שעלינו למטוס לג'מייקה, ורציתי, ארתור לנדה חולה עליו. אז רציתי ללכת כאילו לעשות איתו תמונה וזה, אבל התביישתי. אז וינס, אם אתה שומע... וינס, אם אתה שומע, הלוואי שווינס שומע. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, אנחנו בעדך לגמרי. רגע, איזה E.P. אני חייב למצוא את זה עכשיו גם. פרי כן. אז גם, בסוף כמה מהשירים יש לו שם כזה שהוא שם באקפלה, לא כמו שאתה רוצה שהוא עושה את השיר הבא באלבום, אבל שהוא סתם כזה... צריך לשמוע את זה, צריך לדוק את זה. לגמרי. אז טוב, אחרי שדיברנו המון, בואו נצא לשיר? יאללה. בואו נשמע את אלעד. שיגעון. ביג-אפ לאלעד נדב. יא מלך! ג'יגה ג'וס! And the זה who מה שעשו לך. אה, עכשיו משנה תחומי. תחומי. מאבא שיש נגדה שתיים נפאב. מאבא שש נקודת שתיים נפאב. יס, ג'יגה ג'ו, ספיישל רביד פלוטניק. אנחנו עוד מעט מסבים. בואו נגיד עוד פעם שאלות לילד נדב. איי אילד. התחלתי ב... איי אילד. השיר הזה התחיל בתור צחוקים פנימיים, או שהוא היה מיועד לאלבום מלכתחילה? צחוקים פנימיים, בג'אם רגי שעשינו, יום אחרי שחזרתי מג'מאיקה. עם ההשפעה הטריה. כן, עשיתי כזה. כפרה אותי מביא את העניינה, כמה נחמד שזה נשמע קומץ. יש לי את זה פה. הנה, זה בחיים לא שמעתי אף אחד. הצד לא שמעת את זה. אני לא שמעתי את זה, לא? בוא תראה את המקור שזה היה בחזרה. יש לך מלא הקלטות כאלה, מלא שירים. מלא, יש לי כפרה שלי, יש לי זה, ננה. אז... אלעד, עיבוד להקה, רגע, עיבוד חדש להקה נירו אלעד. אנחנו מחפשים את זה. בזמן שהוא מחפש, אני אשאל אותך, זה אישה. אה, רגע, הנה. זה לא זה? זה פה, זה על האש, זה קורה. שים את זה על המיקרופון, רק כשאתה מוצא את זה. בטח, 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 אלעד. אה, להקה ג'ם רגי זה נקרא, להקה... הנה הוא מוצא את זה. אתם מקליטים כל חזרה? אני מקליט בפלאפון כל מיני דברים. עיבוד לח... חדש להערכה. הוא עוצר פתאום, נגיד קורה משהו בחזרה, פתאום יש איזה רגע, אנחנו עובדים על משהו חשוב, אנחנו באמצעו כזה. רגע, עצרו הכל, נירו, נגן לי שנייה את זה, כולם בשקט. נירו מנגן איזה ליין שהדליק אותו, הוא מקליט בטלפון, והוא עושה מזה שירים בסוף. אני חייב למצוא את זה. איך שיר נולד. כן, לגמרי. כמו תינוק. אז הפתעת אותם עם זה כשזה יצא? כאילו, כשהבאת לו איזה עיבוד של זה? כן, אז היינו, הופענו עם הטיסיהו בבריכת הסול חנק בדסקיצה, ואז כאילו ישבנו כולם במעגל כזה, ואז שמעתי את זה, והוא כאילו לא האמין, הוא אמר, הוא חשב שזה באמת יהיה דחקה, וזה לא יצא השיר הזה. אז הוא בא להקליט איזה קולות, אז הוא הבין שזה הולך להיות שיר באלבום. עד הרגע האחרון. כן, כן, לגמרי, לגמרי, לגמרי. ואז בא הסולו על הבטן. כן, שזה היה מולתר לגמרי, אגב. כאילו זה פשוט היה באולפן שזה גם כאילו מצולם. אני גם זוכר את הרגע שפשוט רביד עושה לו כזה, עכשיו פה אתה תקליט סול על הבטן. זה מה שאמרתי. זה? זה היה איזה רעיון שאתה ראית את זה. וזהו, אני זוכר את האווירה באולפן, אני לא זוכר את הרגע, אני זוכר את האווירה של... לא, לא, לא באמת, לא באמת. אני תרים את החולצה, ואז ואיש הקליט אותו. ואז היה כזה מייק זה... ואיש הרגע בדק עם המיקרופון. ומכוונים את הווליום כזה, רגע, הבטן, המכות שם, משהו ב... כן, אולי תכוון יותר <laughs> אז הייתי צריך להיות שם. כן, כן, כן. Um, יש זה בווידאו, כי למותי שזה יצא באיזה דוקו. צריכים לראות את זה. כן. ארתור לנדה זה... ארתור לנדה שוקד ימים כלילות, כן. רבותיי. טוב, אז תה, אם אנחנו כבר מדברים על אלעד שהוא מלהקה החיה שלך, בואו כן. נדבר קצת עוד פעם על ההשקה, אז כן הספקנו להגיע לזה, אז כן. אמרנו 24 ו-25 ביולי בשוני. נכון מאוד, נכון, נכון. נכון, נכון. Uh, מאוד. יהיה ממש כיף. המאזין מתיה שואל אם אתה הולך לבצע את כל האלבום בהופעה. Uh, uh, רובו ככולו? חולו כרובו, כאילו את רובו המוחץ, נראה לי. כמה, כן. כמה קשה כבר נהיה לך להרכיבי סט-ליסט? וואי, צרות של השירים, אבל לגמרי צרות, כאילו. ממש, יש ערימות של שירים, ברוך השם. כל כמה זמן אתה מרענן אותו? כל כמה חודשים בערך, כל כמה חודשים. בגלל אתה לא תבוא לאותו רידינג, אם אנחנו עושים בתל אביב, ולא יהיה את אותו סט-ליסט אף פעם. אתה תמיד פעם. מרענן, תמיד אבל בטור באחרי הארץ... בטור זה הכל. אותו הסט-ליסט, כי אנחנו כאילו עוברים... במלא מקומות, אבל משוני לרידינג לטור זה תמיד ישתנה, כאילו, בטח. אוקיי, אז יש לנו זמנו עוד שאלות מאזינים. יאללה. האמת, וואו, שאלה קשה, אני לא יודע אם לשאול אותך. תמיד לשאול את השאלות הקשות. יהודה שואל, למה אתה לא משתף יותר פעולה עם פלט וורטגה? וואו, שאלה מדהימה. יהודה, אתה אחלה גבר. וואלה, יהודה, איזה אחלה גבר. תגביר את טוב, דאגה, בן זונה! מעולה, איך ידעת? הייתה לי הרגשתי את זה. הרגשתי את זה. הרגשתי את זה. פלט וורט זה קודם כל, מי שלא מכיר, ללכת דחוף, כולל ישי סוויסה, לשמוע את האלבום ממשיכים ליוות של גדי ברוך חינקי סגאון, שהוא הפיק להם. פלד וורטגה זה לגמרי מהראפרים שהכי הכי הרצתי, ואני עדיין מעריץ אותם עד היום, ואני בטוח שיהיה גם שירים עם פלד בעזרת השם, וגם עם אורטגה, לגמרי. כן, עם פלד היה לך את הסיקס פוט 7 בזמן. סיקס פוט 7 פוט, והיו אמורים להיות עוד שירים, אבל אני לגמרי רואה... איך באלבומים הבאים בעזרת השם, אני כאילו משתף פעולה עם שניהם לגמרי, בטח. מעריץ אותם, הם הגואות, הם הגאדס, לגמרי. עוד מאזינה שכתבה עכשיו, אני מצטער שאני לא זוכר את השם כרגע, כי זה קרה ממש עכשיו, אבל היא שואלת למה לא, בראיון הקודם אמרת ש... תשתמש במשהו מתוך תיכון מגשימים, באלבום הזה. טוב! מי זאת המובלת הזאת? אני אגיד לך את השם מזמן שאתה עונה על השאלה. תגיד את השם, תכף ומייד. תענה ואני מתי אחפש את השם. אוקיי, סיפרתי לי שהיום שיש לי כמה אלבומים בראש. יונה. לא, איך קוראים לה? יונה. יונה. יונה, איזה אחלה גבר. איזה אחלה של גברת. תגביר. את האורחים. טוב, מעולה. יונה, את אישה נפלאה. בדיוק היום סיפרתי לישי שיש לי כרגע שלושה אלבומים בראש. והאלבום שיהיה המוטרף מביניהם, שזה מה שאני שיש לי אפילו פתק, אני אראה לך את הפתק. כאילו בזה. אני נזהר במילותיי. הוא יהיה אלבום שכולו יורכב מסימפולי היפ-הופ ישראלי. וואי, וואי. והפתיחה שלו... תהיה, לא יכול לשמוע את הראפ הזה יותר. ואולי יקראו לו, אולי יקראו לו. צחוקים, פלוצים והיפ-הופ. זה לא אומר שזה יהיה האלבום הבא. ב-2021. איפשהו ב... מתישהו. בקלפים. ואולי זה יהיה האלבום הזה, אבל זה לא יהיה השם שלו. אולי זה יהיה השם של האלבום, אבל זה לא יהיה האלבום הזה. לך תדע איתי, אתה מכיר אותי. הכל יכול לקרות, כן. בדיוק. המאזין, לא תומר גרשנמן, שואל אם אתה יכול לשנות את אוזיל רונדוס לחיורמוס ל... לוונדק ויינאלדום סעדיומאנה. מעולה. אוזיל, מה שנורא נורא אהבתי בו בתקופה היא בריאל, שהוא לא היה איזה טווס, הוא היה שחקן סופר טכני וטקטי, והוא היה יכול לבקוע, הוא היה יכול כאילו להבקיע גולים, ולא היה לו דחוף. הוא היה וייבס, אחי, הוא בא לשמוח, אוזיל בא לשמוח. אבל נעשה רגע, ונדייק פירמינו סעד יומאנה. החבר'ה שלי כמו ונדייק. ונדייק פירמינו סעד יומאנה. אני לא מכיר היום. ליברפול, ליברפול. אה, אני לא מעודכן היום, אתה מכיר אותי, אני רק משחק. אני רק עם פרצוף יפה, מה שנקרא. אני רק כדורגלן שכונות ממוצע ומטה, היום. ליברפול, יש כמה בסצנה שחוקים איתי. ליברפול אני מכיר, אה, לא, אני מכיר, כאילו, במצ'סטר, טריין גיגס, שם ייקום שדפק את גיסתו, נכון? הוא דפק את גיסתו. אחי, עשר שנים, רומן! ריין גיגס, הבן זונה! היה לי בובה שלו בתור ילד, אחי. היה סיפור כזה. כן. דיסריספקט. וליברפול, אני לא זוכר מה הולך שם. טוב, אנחנו ויונטד זה לא מסתדר. כן, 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 זה לא ברור, זה אנחנו לא... נהייתי במשחק של ליברפול בבית. וואלה, מול מי? הייתי גם נגד משחק גרוע, פתיחת עונה שהיה תיקו, אבל היה חוויה. ריין גיגס, אחי! הולך לדפר את גיסתו. אגדה! כן. מגעס. מסתבר, כן. וואו, אין גיגס. כן, אחרי! היה לי בובש לא אומר לך. טוב, אלה הסקאמפס של יונייטד. כן, מה נעשה? טוב, אז זהו, חביב פלוטניק, אנחנו מגיעים לסיום ההשטה שלנו כאן. קשיב, היה לי כיף לאללה. היה כיף גדול. בוא'נה, תשע שנים. תשע שנים, ואנד קאונטים. כן, ברוך השם. כן, שנה הבאה, העשור. כן, צריך לחגוג, להביא הוגות, להביא... יש דברים בקלפים. כן, אתה מתכונן כבר? אתה תתעדכן בהם. בטח, בטח. ברגע שיסגרו מיקרופונים. שוויון. עוד משהו להגיד לפני שאנחנו מסיימים. כיף שאנשים שומעים, ותודה שאתם אוהבים, וזה הכל איש ה-Sוויסה. הכל איש ה-Sוויסה. נאור בן מאיר עשה את המיקסים, והוא גאון סידני, תולדנו עשה את המאסטרים. אלון דניאל צילם את העטיפה, עידן אפשטיין ורחל מוגרבי, אם אני ואני רוצה לשלוח שוב כבוד למפיקים, שזה טונה, ניר דנן, שקל הנסיך הפרסי, יאי כהן אהרונוב, עידו מימון, עמית שגיא, ויונתן הפנר, בוודאי. שקל אמרת? שקל, כן, אמרתי, אמרתי, אמרתי. ובואנה ימות משיח של איבופ ישראלי. לגמרי. שנמשיך ככה. לגמרי. אישי סוויסה, תודה רבה גם לך. תודה לכם, תודה לכם. תודה רבה, מה אומרים? תודה רבה לאסטר כהן. כן, כי תודה רבה גם לאסטר כהן. אסטר. נחפש אותך ברוטשילד בין בלמון טלטלי. נחפש אותך ברוטשילד בין טלטלי. אני אוהב את רוטשילד פינות מאז. הוא חולה על מה זה, יש לו קטע עם מה זה ברוטשילד. שמעו את האלבום של שאנביץ', בוא'נה, האלבום שלו בחוץ, והוא פגז, וטונה עובד על אלבום מלחיץ, ואני שונא אותו על האלבום הזה, כי זה אלבום נפלא. וסים ענון. עובדת על אלבום. ויש עוד אנשים, בני אסטרקין עובד על אלבום חדש, ודוד דהן קי... עובד על אלבום חדש, ודורקה, שהוא בכלל פחד אלוהים. ו... וברוך השם, ישתבח שמו. דברים טובים, דברים טובים, ו... גם הרבה אירוחים צפויים בקיץ הזה, אז ו... שימו עין. אז uh, תודה רבה גם לדור ברק, תודה וסבסטיאן רבה. וסבסטיאן מזדרחי עובד על אלבום חדש, שזה סבי, אס אקסל, הוא עובד על אלבום נפלא, שגם יצא. סליחה, כן, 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 הרבה דברים יפים, הרבה דברים, סליחה שקדעתי אותך. הכל בסדר, תודה רבה לאסף סוויסה על הווידאו, תודה רבה לאלעד נעימי. תגביר את האורחים, תגביר את האורחים. חשוב. אני תומר גי השנמן, jjus.com, גם פייסבוק, גם אינסטגרן, גם טוויטר, יחפשו ג'יגה ג'וס, אנחנו שם. יס, חיכיתי. לזה. ג'יגה ג'וס. חיכיתי לזה. נחתום את התוכנית בשיר, למה יש לנו זמן? מה שבא לך. בואו נתראה בגלגול הבא. יאללה. אתה רוצה להגיד משהו קטן עליו? עבדנו עליו מאוד מאוד קשה, והוא נכתב לזכרה של גלי בללי, שנספתה באסון השיטפון. הנורא שבאמת שבאמת, אני חושב כל המדינה בתדהמה, וגם אותי. וזה מוקדש לה ולזכרה. אז זכרונה לברכה. וטוב, בנימה הזאת, אבל באמת שיר חשוב. תודה שאני שמח שאנחנו כן לנו לשמוע אותו פה. אז רביד, עד הפעם הבאה. כפרה עליך, גר. ג'קד ג'וז! תגביר את האורחים. אוהב אתכם, תודה רבה. פיס.